בעולם הצרכני, החומרני והתזזיתי של ימינו, לוקחים נשים וגברים, חילונים, דתיים ומסורתיים, בני כל הגילאים והמוצאים, פסק זמן, להתחברות ידידותית דרך המוסיקה והשירה של הפיוט למקורות היהודיים שלהם בקהילות השורות ברחבי הארץ. בסדנאות שבועיות לאורך השנה כולה לומדים לעומק את המוסיקה והתכנים של עולם הפיוט. יש עניין גדול מאוד בטקסטים שלא רק התנ"ך, המדרש, המשנה, התלמוד, קבלה בכלל, באלה זרמים שונים, ולא צריך לבלבל את כולם, אבל יש עניין בהרחבה גדולה מאוד של מה שנקרא הטקסט היהודי. יש עניין בגילוי של מסגרות אחרות, לאו דווקא לימודיות. קהילות שרות היא דוגמה מצוינת לעניין הזה. 5 שנים, יוסי, זה קיים. כמה זה קיים? קצת פחות. אבל זה עניין בפיוט, ובהבנה שהעולם היהודי הוא עולם של תרבות, יש לו 1,000 שנה לפחות, אולי בעוד הוא התחיל בארץ ישראל, ואנשים מבינים שלשיר ולהחיות את המנגינות ולעדכן ולהתחבר למנגינות האלה, זה ביטוי חשוב של החיים היהודיים שלהם ושל מי שהם. לא היה דבר כזה, לא היה. בנוסף, חוגגים במשותף את החגים היהודיים, כאן למשל קריאת מגילה ב5 נוסחים שונים. והימים האלה נזכרים ונעשים לכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מן המדינה ועיר בעיר. פייטנים, מנחים, מוסיקאים ומרצים, כולם אנשי מקצוע מהשורה הראשונה, מלמדים את המשתתפים לרחוש את הפיוט ולשיר אותו כמקהלה. דוד מנחם, מימון כהן, רוני ישרן, צבי זלבסקי, אסתי קנן, לאה אברהם, מורין נהדר, פרופסור חביבה פדיה, פרופסור אפרים חזן, דוקטור מאיר בוזגלו ועוד רבים וטובים אחרים, מלמדים, וביחד עם המנחים ורכז הקהילות אורי קרויזר, מסייעים להבין את הרבדים השונים של עולם הפיוט, הטקסט, הקהילות והמשוררים. Yeah.
תנא, תנא זה החכם של המשנה, שאם הזקתי אותך ישירות, ודאי שאני חייב. אם גרמתי לך הזק, כן, גרמה, האם אני חייב או לא חייב, אז יש מחלוקת, כן? יש תנא שאומר, כן חייב מדינה לגרמה. לא יתילו. מסורת הבקשות של יהודי בבל שכמעט השתכחה זוכה לתחייה בחוויה בלתי נשכחת של ערב מיוחד בבית הכנסת המרוקאי, כן המרוקאי, של עין כרם. שמחות, אבל גם ימי זיכרון לאומיים. כאן השיר אלי אלי ביום הזיכרון לשואה, על פי לחן של קינה מתשעה באב. של קהילה, ספרדים, אשכנזים, צעירים, מבוגרים, זה ממש ככה הם צריכים להתחיל. יוסי, איפה היית לפני 50 שנה? פחות הגיע. באירוע הסיום של שנת הלימודים מתקבצות ובאות הקהילות השרות מחיפה, קיבוץ משמר השרון, הרצליה, תל אביב, ירושלים, באר שבע וירוחם. כולן עולות ושרות פיוטים שלמדו במהלך השנה ומספרות על הקשר המיוחד שלהם עם הפיוט שבחרו. גם אתם ואתן
מוזמנים להצטרף אלינו ללימוד חווייתי, מוסיקלי ועיוני של מגוון מסורות פיוט וניגון מכל קהילות ישראל. ועל מים אנטו